ביחידה הקודמת דיברנו על הקשר וגם על השוני שבין עבודות המקווה של לדרמן יוקלס לאומנות האלות הגדולות. באותה תקופה היו הבדלים מהותיים בין השיח הפמיניסטי בעולם הנוצרי האמריקאי לבין השיח הפמיניסטי בעולמות היהודיים בארצות הברית. ביחידה הזאת נבחן את העשייה של לדרמן יוקלס בהקשר הזה. השיח הפמיניסטי של העולם הנוצרי התחלק בין אלה שניסו לתקן את הדת, לאלה שלא ראו תוחלת בניסיון הזה, והציעו לפרוש מהמוסדות הכנסייתיים ולכונן מעין דת חדשה שתתבסס על רוחניות נשית. לעומת זאת, פמיניסטיות יהודיות לא דרשו להתנתק מהמסורת, ולא קראו לייסד דת חדשה. הוגות יהודיות דתיות מזרמים שונים עסקו בקריאה מחודשת של אלמנטים מתוך המסורת היהודית שהם החשיבו נשיים. הן לא ביקשו להתנתק מהיהדות, אלא לייצר אותה מחדש. ההגות הפמיניסטית הדתית עסקה בפרשנות מחודשת של הלכות נידה, מתוך כוונה לשחרר אותן ממסגרת התפיסה הדיכוטומית של טוהר מול טומאה, ולייצר אותה מחדש כפרקטיקה מעצימה עבור נשים, כמו לידה מחדש. לדרמן יוקלס טענה שהדחקת הלכות הטבילה במקווה וההסתרה שלהם הן עצמם הבניה פטריארכלית. במיצג שהעלתה היא הכריזה שפולחן הווסת שרד בקושי רב את הסלידה הרווחת בימינו מכל דבר הקשור במחזור החודשי כשלעצמו. אמונות תפלות שהן לאמיתו של דבר שנאה ופחד ממשי מגוף האישה המופלא וממחזור הפוריות הקסום שמתחולל בגופה. היא הציבה אלטרנטיבה לשיח שמסמל את דם הווסת כטמא וכמלוכלך, והדגישה שריטואל הטבילה היהודי לא קשור כלל להבחנות אלה. היא ציטטה במיצג את רחל אדלר, התיאולוגית הפמיניסטית היהודייה החשובה ביותר בארצות הברית. בשנות ה-70 השמיע אדלר ביקורת פמיניסטית על המחשבה וההלכה היהודיות, אבל הציגה את הטבילה במקווה במבט אמפתי ואת המקווה כמקום קדוש. גם ההוגה הפמיניסטית היהודייה האורתודוקסית בלו גרינברג כתבה באותו זמן שיר שבו היא היללה את הטבילה במקווה ואת שיתוף הפעולה בין הטובלת לבלנית. טקסט המיצג של לדרמן יוקלס מזכיר מאוד את השיר של גרינברג ביחס שלו לפרקטיקות הטהרה ולבלנית. חוקרת הפמיניזם סוזן גובר מתארת את היחס השלילי של נשים פמיניסטיות אמריקאיות ליהדות בשנות ה-70, ומדגישה שבאותה תקופה להיות יהודייה ופמיניסטית נתפס כסתירה. חוקרת היהדות אלן אומנסקי מזהה נימה אנטישמית מובהקת שרווחה בשיח הפמיניסטי בארצות הברית של שנות ה-70. היא טוענת שהקולות האנטישמיים האלו דווקא הביאו פמיניסטיות יהודיות לחבר בין פמיניזם ליהדות, כשהן פועלות לתיקון מעמד האישה בתוך היהדות. חוקרת האומנות עדנה קנטורוביץ' מחדדת את הפן הייחודי של מיצג המקווה של לדרמן יוקלס. לדבריה, באותה תקופה שלטה בארצות הברית יודופוביה, ויהדות נתפסה רק כדת פטריארכלית וכמרחב אנטי-פמיניסטי. נשים יהודיות דתיות נתפסו כמנותקות מגופם וכמדוכאות מינית על ידי הלכות נידה וטבילה. קנטורוביץ' טוענת כי לדרמן יוקלס ערערה על ההנחות האלה וחשפה אל מול המבקרות דווקא את הפן המעצים של הנידה והטבילה במקווה.